שלום לכולם, שמי יוסי. הכנתי מצגת קצרה שמסבירה מה המצב היום של טעינת הרכבים, למה זה בעיה, מהם הפתרונות ומה ההצעות שקיימות בשוק. תעריף החשמל בבניין הוא אינו קבוע כמו בבית, הוא משתנה לפי שעות. תעריף יקר בעומס וזול כשאין עומס. בכלליות, תעריף השפל הזול הוא 45 אגורות לקילוואט שעה, ותעריף הפסגה הוא 1.2 שקלים. שעות הפסגה, מתי שיש עומס, הם בין 5 אחר הצהריים ל-11 בערב בלילה. השעות האלה הן שעות שהרבה פעמים אנשים מגיעים, נניח ב-5, 6, 7 הביתה, עם הרכב החשמלי, מחברים את המטען ומתחילים טעינה. ואז יוצא שהבניין משלם 1.2 שקלים על הטעינה הזאת. זה מאוד נפוץ, לא כולם עושים את זה, אני לא עושה את זה, אבל הרבה עושים את זה וצריך למצוא לזה פתרון. לא ניתן לדעת מתי בעל הרכב מטעין את הרכב שלו, ולכן אנחנו כולנו משלמים את תעריף הפסגה, כנסים פה, משלמים הרבה כסף מיותר. דבר נוסף שלא קשור לעניין העלות, אין חלוקת עומסים, זאת אומרת שאם הרבה מהרכבים מטעינים ביחד, החשמל יכול ליפול. ספציפית החשמל של הרכבים, אני לא יודע אם החשמל של כל הבניין, אבל החשמל יכול ליפול, פשוט להפסיק לכולנו את הטעינה. תחילת הטיפול בבעיה היא לא נכונה, היא תעלה יותר כסף בטווח הארוך. פתרונות. פתרון אחד, הוא מתאים לטווח קצר בלבד, הוא מלא בבעיות, אבל זה משהו שאולי אפשר לעשות עד מימוש הפתרון. למרות שאני מאמין ומקווה שהמימוש של הפתרון יהיה מהיר, עד אז אפשר לעשות דבר כזה. ניתן להגיע להסכם בין הדיירים והוועד, שבעלי הרכבים יטעינו אך ורק בשעות השפל. אם מישהו חייב להטעין מחוץ לשעות השפל, הוא צריך לחשב את כמות הטעינה, חישוב הוא יחסית פשוט, אני אסביר לכם, והוא חייב לידע את הוועד ולשלם בהתאם. זה דורש אמון ואחריות בין הצדדים, דבר שלא בהכרח יתקבל, צריך להחליט על זה. אני אתן פה הערה צדדית פה למטה. גם אם לא מיישמים את הפתרון הזה, בינתיים, כדאי שכולם יסיטו את הטעינה לאחר 11 בלילה, כי זה חוסך כסף לכולנו בסופו של דבר, אנחנו משלמים את החשמל של הבניין, אז גם אם זה לא בהכרח חוסך לכם הרבה בכיס האישי, זה עדיין קצת עוזר. עכשיו נעבור לפתרונות היותר רציניים. הפתרון השני זה מערכת ניהול אוטומטי. תכונות של המערכת, הסטה אוטומטית של הטעינה לשעות השפל. המערכת, אתם תחברו את הרכב לטעינה, והמערכת אוטומטית תטעין לכם, נניח בשעה 11, בשעה הזולה. כמובן, במידה ואתם צריכים הטענה מיידית מחוץ לשעות האלה הזולות, אז המערכת תאפשר זאת, אתם תחצו הכפתור, והיא תחייב אתכם בהתאם. בנוסף, זה פותר את הבעיה של העומסים. אם שני אנשים מטעינים ביחד, אז החשמל ביניהם מתחלק חצי-חצי, וככה לא נוצר עומס יתר. עכשיו נעבור להצעות. איזה הצעות יש בשוק? אז ההצעה הראשונה היא של חברת אינובה שהיה נציג, וזה מה שהיא מציעה. חברה מנהלת את הגבייה, חוסך לוועד התעסקות, זה הפתרון הפשוט ביותר, מינימום התעסקות מהצד שלנו. הם מציעים תמיכה טכנית 24/7. זה לא משהו שהוא סופר נחוץ, אין הרבה תקלות בטעינה. אנחנו, רובנו, כולנו כבר מטעינים את הרכבים מעל שנה, וחוץ מאולי ממש בהתחלה, אין לנו תקלות, אין לנו בעיות בינתיים. במידה ויש צורך בהגדלת הקו מול חברת החשמל, הם מטפלים בזה ונושאים בעלויות. כשיהיו הרבה רכבים בחניון, וכולם יטעינו ביחד, המהירות תהיה כל כך איטית, שיהיה חייבים להגדיל את הקו. אז הם מטפלים בזה. החוזה הוא ל-12 שנים, התחייבות, אפשר לצאת מזה. תשלום חודשי, 35 שקלים לכל דייר, ובנוסף, התשלום הזה, החברה גובה תשלום של 22 אגורות לכל קילוואט שעה. לצורך המחשה, מדובר בתוספת של כ-15 שקלים לכל טעינה מלאה של הרכב. הטענתם את הרכב פעמיים בחודש, 30 שקלים. החברה באה לקראתנו ומחליפה עמדות טעינה לא חכמות, שלרובנו כנראה יש, לי למשל יש, לחכמות, ללא עלות. זאת הטבה של כ-3,000 שקל לבן אדם עם עמדה קיימת. הצעה נחמדה. נעבור להצעה של חברות אחרות. אלה חברות שמציעות ניהול חלקי. החברה מנהלת את הגבייה, זה חוסך לוועד התעסקות, אבל ניתן גם לנהל גבייה עצמאית ולחסוך כסף.
חלק מהחברות מציעות תמיכה טכנית של 24/7, כמו למשל אחת ההצעות שהביא לנו אחד הדיירים, תודה. אם זה משהו שאנחנו מאוד מאוד צריכים, חושבים שאתם חייבים את זה, אז ניתן ללכת על אחת החברות שמציעה את זה. בשונה מההצעה של אינובה, ההצעה הקודמת, הם לא נוגעים לנו בתשתיות, הם לא יגדילו לנו את קו החשמל אם נצטרך. יחד עם זאת, זה כנראה לא משהו שצריך בעתיד הקרוב. כל דייר יצטרך להחליף את העמדה הקיימת שלו לעמדה חכמה במידה והיא לא כזו. עמדה היא רכוש פרטי, העמדה חייבת להתאים לתשתית שאנחנו נשים. ניתן להחזיר חלק מהעלות על ידי מחירת העמדה הישנה. זאת אומרת, אם יש לכם היום עמדה שעלתה לכם 2,500, תוכלו למכור אותה ביד 2, נניח ב-1,500, כנראה שיקנו במחיר הזה, וככה תפסידו פחות כסף. אין התחייבות, אפשר לעבור בין חברה לחברה באופן חופשי, לא דורש כל התחייבות. הפתרון הזה דורש מאיתנו להתקין באופן עצמאי וי-פיי בחניון, אינטרנט אלחוטי. לדעתי זה דבר שהוא כדאי גם בלי קשר. פתאום דייר מוצא את עצמו בחניון כמה דקות, חייב להסתכל על משהו בטלפון. אני נתקלתי במצב כזה, לדעתי זה מאוד נחמד. למה דרוש וי-פיי בחניון? כי העמדות האלה הן חכמות, הן מדברות עם האינטרנט. העלות היא לא יקרה, והיא לא מתחלקת רק בין הרכבים החשמליים, אלא בין כל דיירי הבניין, כיוון שזה שירות שניתן לכל דיירי הבניין. כאן טבלה שמרכזת את ההצעות, חוץ מההצעה של אינובה, אלא ההצעות בניהול חלקי. אתם יכולים לעצור את השקופית הזאת, לראות מה הם מציעים. בשקופית הבאה אני מראה קצת יותר קונקרטי מה זה אומר מבחינת עלויות לבן אדם. אז זה ריכוז עלויות גסות לשנה, לרכב שנוסע כ10,000 קילומטר בשנה ומתאים בשפל, בשעות הזולות. היום רכב שנוסע 10,000 קילומטר בשנה ישלם 2,244 שקלים. לפי ההצעה של אינובה, הסכום הזה ירד ל-1,673 שקלים, כל עוד מתאימים בשעות השפל. EV-Link היא חברה נוספת שמציעה שתי אפשרויות, או 925 שקלים בגבייה עצמאית, או 1,020 שקלים עם סליקה. אני אסביר עכשיו מה זה גבייה עצמאית ומה זה סליקה. גבייה עצמאית אומר שהוועד מקבל דוח עם החוב של כל דייר, שולח את הדוח הזה בקבוצת הוואטסאפ, ואז כל דייר אחראי להעביר את הכסף, והוועד צריך לראות שהכסף נכנס. כדי להוריד התעסקות של המערכת הזאת, אפשר לעשות את הגבייה פעם בחצי שנה או פעם בשנה, עם תשלום מראש לשנה, כדי שהוועד לא ייכנס לגירעון תקציבי בגללנו. למשל דוגמה, אני צפוי למשל להטעין ב1,000 שקל בשנה, אז אני משלם לוועד מראש 1,000 שקל, ואז בסוף השנה מגיע הדוח. נניח שיצא לי 900 שקלים, אז אני בפלוס של 100 שקלים, עובר לשנה הבאה, אני בזכות. אם לעומת זאת הטענתי ב1,100 שקלים, אז אני צריך להוסיף לוועד 100 שקלים, ובשנה הבאה אני כבר אעביר מקדמה של 1,100 שקלים, כי כנראה שזה מה שאני מוציא בשנה על טעינה. אם לא הולכים באופציה הזאת של ניהול עצמאי, עולה קצת יותר, 1,020 שקלים, סליקה בכרטיס אשראי, הכסף מגיע אוטומטית לוועד. חברה הבאה EVSol, 1,231 שקלים לשנה, Icar App. זו הצעה קצת אחרת. החברה הזאת היא חברה לא ישראלית, היא חברה בחו"ל שמאפשרת גישה למערכות החכמות שלה. הם החברה הכי זולה, אבל זה כן משהו שאנחנו נצטרך, אם רוצים ללכת על זה, נצטרך לבדוק איזה חודש-חודשיים, לראות שזה באמת מתאים לנו, שזה עובד וזה רץ. בגלל שהם לא חברה ישראלית, אז יש קצת פחות עם מי לדבר. אבל הם הכי זולים, עם 845 בגבייה עצמאית, או 925 עם סליקה. וולטק, חברה ישראלית נוספת, 1,330, אלדד מאיביטק, 1,350, עמנואל נתן, 1,287. עכשיו כמה הערות. דבר ראשון, אני לא מכיר את החברות האלה, אין לי שום קשר אליהם, מי שרוצה להביא הצעות נוספות, מוזמן. דבר הבא, לעלויות אפשר, כדי להיות הוגנים, להוסיף את עלות החלפת העמדת טעינה. מה שדיברנו קודם, שאנחנו צריכים להחליף לעמדות חכמות. אז אם נניח החלפתם לעמדה חכמה וזה עלה לכם 3,000 שקלים, אם נפרוס את זה ל5 שנים, מדובר של תוספת של 600 שקלים בשנה. זה קצת אוכל את החיסכון לעומת למשל אינובה. אבל
דבר ראשון, בואו נניח שהחזקתם את העמדה ל10 שנים. אין סיבה שלא, העמדה זה מוצר אמין יחסית. כולנו כנראה נשתמש בה עוד 10 שנים, אלא אם תהיה באמת איזושהי שינוי טכנולוגי יוצא דופן, שפתאום כולנו נצטרך שוב להחליף עמדות. ואז כבר העלות השנתית יורדת ל300 שקלים. ניקח את זה הלאה. אם מכרתם את העמדה, כמו שאמרתי, ב-1,500 שקלים, אז פתאום כבר העלות יורדת לחודש ל-150 שקלים. ככל שמסתכלים בטווח יותר רחוק, אז ההצעות של החברות בניהול חלקי קצת יותר משתלמות. ודבר אחרון, ניתן להוזיל את עלות החשמל אם נעבור לספק חשמל אחר. חלקכם אולי מכירים את הרפורמה של רשות החשמל, שניתן לעבור מחברת החשמל לחברות אחרות. אני יודע שהוועד אמר שהוא ניסה את סלקום וזה לא כך הלך איתם. לא נורא, יש עוד חברות בשוק, אפשר לנסות אותם. יש חברות הוגנות שלא צריכה להיות איתם בעיה. אני נמצא בחברה כזאת ובסך הכל אין לי בעיות. זהו, זה כל הסיפור. למי שיש שאלות כלשהן, מוזמן לשאול. אני אלווה את התהליך של ההתקנה כדי שהוא יהיה פשוט לכולנו. וזהו, בהצלחה ותודה לכם. להתראות. לחברי היוטיוב שרואים את הסרטון הזה, אם עזרתי לכם, אני אשים פרטים למטה, אולי אפילו בסרטון, למי שרוצה לתת לי טיפ על העזרה. כשאני חיפשתי מידע באינטרנט, כמו מה שהצגתי לכם, לא מצאתי משהו מסודר ומוכן ככה. אז אם תרצו לשפר אותי, אתם מוזמנים, ביט, העברה בנקאית וכאלה דברים. וגם אם לא, תודה רבה לכם שצפיתם, מקווה שעזרתי לכם.